חברים יקרים, איזה טוב לראות אתכם. עם ישראל מראה את עצמו מהצד הכי יפה. הוא עומד בתור ארוך בשביל להתנדב למשכן שנבנה במדבר. אבל כאן יש לכאורה שאלה, הרי מה עם ישראל מנדף? את מה שקיבלו מהמצרים, את השלל שלקחו בים סוף פחות משנה לפני כן. אז מה בא מהם? את השאלה הזאת שואל דוד המלך כמה מאות שנים לאחר מכן, כשהוא מכין את בניית בית המקדש הראשון. הוא קורא לכל העם להתנדף, ואז הוא שואל, הקדוש ברוך הוא, כי ממך הכל ומידך נתנו לך. לכאורה כל מה שאנחנו נותנים לך הוא מידך, הוא כבר בא ממך, אז מה מאיתנו? אבל אז רואה המלך דוד, כי בלב שלם התנדבו לשם, וגם דוד המלך שמח שמחה גדולה. ככה נאמר בדברי הימים. שעם ישראל לא רק מתנדב על מה, אלא על איך, בלב שלם, בשמחה גדולה, ודוד המלך שמח את שמחת העם ביחד, כי זה בא מהאדם עצמו. שבוע הבא אנחנו מכניסים את חודש אדר בעזרת השם. מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, חודש אדר בית פורים, שבעזרת השם נזכה לשמוח ולעשות כל מה שאנחנו עושים בלב שלם ולתת משלנו. שבת שלום.